Mazel tov. Oh, it's not camera. Mazel tov. Hi, Brian. Mazel tov. Mazel tov. Mazel tov, Aviv, Freilich Purim. Very happy to be here. You'll be wonderful. Hi guys, where are we? Do you want to go for a little walk? Yeah? Salam. Okay. הקושי הזה בין שני הדברים ביחד הוא האימון של פורים, הוא אחד התרגילים הרוחניים של פורים. הדברים האלה עידן המלך אחשוורוש את המן. מלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב ייכתב לעבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויעשר המלך חייט וגנב, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, וידע צעקה גדולה ומרה. ויבוא עד לפני שער המלך, מקום אשר דבר המלך בדתו מגיע, עזב גדול ליהודים, וצום ובכי ומספר. בחירות המלך את אסתר המלכה, עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר. שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר, ותיגע בראש השרביט. יבוא המלך והמן. ומרדכי בא לפני המלך כי גידה אסתר מעולה. ויעשר המלך את טובתו אשר הביאו מהמן.